טוב, אחרי שסיימנו עם כל המשלוחים, אתם צריכים לדעת מה הגיע בשבילכן, אז עכשיו אני מביאה מה הגיע חדש לחנות ולאתר. אוקיי, אז זה מה שהגיע חדש לחנות ולאתר. דבר ראשון, אמרתי לכם שהמלאי הזה חודש, אז אנחנו נוציא אותו מכאן. אוקיי, אני אשכרה עם בסיס שחור מעליי. איזה קטע. אז ברגע זה אני מחליפה ללון גבוהות. יאללה. נראה לי הוא אחלה גם עם הבגד שלי. אז סבבי. נראה אם יהיה בקונצפט ורוד, למרות שיש לי פה מטפחת אחרת. אתם יודעת מה? לא, אנחנו נחכים. טוב. לון גוש רגע. עכשיו, אוקיי. אוקיי, אז רגע, יש לכם קודם כל, רגע, אני אציא לכם את כל הסדרה הזאת, שתראו אותה במלואה. יש לכם את הסדרה המושלמת הזאת, של הלונג לייקרה, שנות ה-80. עכשיו אני אגיד לכם משהו מגניב, רגע. הלונג לייקרה שנות ה-80, המחיר שלו זה 55, והנה. נראה לכם איך הוא יושב, ומה איתו, ולמה הוא מושלם ברטון יוד, כי יש לו שקיפות עדינה. ככה. הוא כמו הלונג בלון. אימא לאיזה כיף. אז אנחנו עושות כאן קשר. אז בעצם אני אוהבת לעשות עם הלונג הזה ככה. קשירת חבל, זה יוצא מהמם. ואת האמת אפשר לעשות איתו עוד הרבה קשירות. הנה. ככה. אתם רואות? איך יפה. עכשיו, מה הקטע שהוא נמצא עכשיו באתר, ובמקום 55 שקלים, הוא עולה חצי מחיר, שזה 27.5. אז זה כל מי שמספיקה, והראשונה לרכוש אותו, תיכנסו לאתר, עוד מעט, לא עכשיו, הוא יעלה 27.5, בסוף הסרטון אני אעדכן את זה, כי עכשיו זה 55. זה אחד, שתיים, יש פה עוד ממנו, יש עוד מהסדרה שלו, זה לונג, הנה, יואו, הנה, טוב, יש פה עוד מלא, גם על אותה וריאציה, לונג, יש את הדגם הזה, את האמת הוא דו צדדי, הוא ממש דו צדדי כמו שאני רואה, זה הדגם שיש, הוא מהמם, הוא חבל על הזמן, הוא יפה, הוא צבע ניוד, וזה דגם חובה, אני הולכת גם לקחת ממנו, למה? כי הוא מתאים לכל צבע אפשרי, כי הוא ממש בצבע של הפנים, זאת אומרת, אם זה כהים, אם זה בהירים, אם זה פסטל, אם זה טקסטורה, אם זה הכל, המראה שלו הוא כמו פודרה, ומה שיפה בו זה שהוא, יש לו מין ברק עדין כזה, והוא לא משעמם, הוא לא סתם חלק, אלא יש לו מין טקסטורת שיש כזה. אז הלונג זה עכשיו באתר, ויש עליו גם 50% הנחה, אז הוא גם יהיה 27.5. מה שיש לנו כאן זה מלא ברטונים. זהו, רגע. מלא. עכשיו, ההפתעה הבאה שלנו, אני ממש מרגישה כמו קוסמת. ללונג, לכל אוהבי הלונג הוני. אימא לי, את האמת, התלבטתי מאוד אם להוציא את הלונג הזה בחג. כי הוא מאוד יפה, הוא מאוד חגיגי, הוא קיצי, הוא מושלם, וכל אחת ששמה לונגים חייבת שיהיה לה אותו בארון. הטקסטורה שלו, אנגלית, יפהפייה. מושלמת, הוא דו צדדי, הוא בהיר יותר ממה שאתן רואות כאן, הוא קצת יותר בהיר, יש לה מין גוון ניוד אפרסקים, מושלם, לכן אמרתי שנראה לי הוא יתאים לי להופעה הזו, התלבטתי אם להביא את זה לחג, אחר כך אמרתי, למה אני אחסוך ממכם כזה לונג יפה, מה לא חרם, תיהנו ממנו, תיקחו אותו, ובעזרת השם לחג נביא דברים עוד יותר יפים, אז גם הלונג הזה במלאי מוגבל, אז שלא תחשבי, הוא לא מתחדש המלאי שלו, ועוד לונג אוני אחד יפהפה, זה אנגלי. אוקיי, הלונג הבא שלנו זה גם לונג אוני, זה גם הדגם המהמם הזה, שאת האמת בעצם אותו חשבתי ללבוש עכשיו.
תראו איזה שילוב מהמם. הולך להיות לנו החורף, סטייל מאושן, גוונים מאושנים. זה נקרא מאושן, אבל זה לא עדיין מאושן, זה סוג של פסטל, לכן הוא מתאים גם עכשיו מין סתיו אביבי כזה. הוא מהמם, הוא לונג, הוא דו צדדי, יש לו גוון אחד עם ברק בטקסטורה, גוון אחד ללא ברק. הגוונים שלו זה ורוד, בין ורוד ניוד לפסטל לוורוד עתיק, ממש ממש שילוב מושלם, וזה סוג של מין לילך מאושן, מהמם, ולא קיצ'י, בדרך כלל ורוד סגול זה מראה כזה קיצ'י בייבי, זה לא קיצ'י, זה לא בייבי, אלא זה מראה אלגנטי ומתאים גם לערב, אפילו עם סמלה לבנה, סמלה תחלת, אפילו תחלת פסטל זה לא מתאים, אלא יותר למאושנים, אז זה לון גוני נוסף מהמם ועדין ואצילי, ועכשיו אנחנו הולכות לדגמים, אוקיי, עכשיו אנחנו הולכות לבנויות, הורדתי את הבריטון, אני אראה לכם את זה גם כגבוה. הנה, בצורה כזאת, אני יותר מעמידה את זה גבוה. אז יש לנו את הדגם הזה, שזה דגם מניפה, כמו שאתן רואות. עכשיו זו עונה של שמחות, אז מאוד הולך לדגמים החגיגיים. הולך כסף, יש כסף כהה, ויש עוד כסף חדש. זה הכסף הבאיר. עכשיו, מה מגניב בכסף הזה? שהוא כסף עם פייטים שהם בצבע פודרה. אז זה מה שיפה בו, שזה מתאים גם לזהב, גם לרוז גולד, גם לגוונים, כי יש לו את הגוון הפודרה שזה נותן מין מראה בגוון יותר חמים. אז בעצם אפילו שאני שם את זה לבריטון ניוד, עדיין זה נראה אחרת. זה ספציפי לא נמתח. אז אתן צריכות לשים לב איך אתן שמות את זה. מצד אחד זה מתאים לכל היקף ראש. אז בגלל שהטקסטורה שלו, הבסיס שלו הוא שקוף, אנחנו יכולות לשחק עם הבסיס לבסיס אחר. הנה, רגע. וגם אפשר לשים איזה גובה שבא לנו. ככה גם. ויותר לצד. השבוע הייתה לי לקוחה שביקשה להשכיב את זה, יש אופציה להשכיב את זה. תבקשו באתר. אוקיי, אנחנו עכשיו עוברות לדגם הבא. זה הדגם המניפה, הוא מהמם מאוד מיוחד. הוא דגם ייחודי כזה. יש לכם אותו גם ברעיון הזה. שהוא בצד, ממש כמו קשירה זה נראה. הנה. ולגובה. צורה כזו. יש לנו גם את האופציה הזאת לשים אותה יותר גבוהה. הנה. פה אני צריכה למשוך את זה אחורה בצורה כזו. זה נראה שונה. זה נראה ממש קשירה. הרעיון עם זה. זהו, זה נמצא כבר באתר. אז תהנו לכם. שיהיה לכם יום מקסים. אני כבר צריכה עוד 5 דקות לסגור כאן ונתראה בהמשך היום. ביי ביי.